טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל, 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. אנחנו נהיה פה תוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת ויקהל תשפ"ד. איתנו היום מיכאל אנקרמן, תודה לך, יישר כוח גדול, שתזכה תמיד להרביץ תורה בעם ישראל. אני אבי ברמן איתכם באולפן, ואנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו שמואל אליהו, כמו כל שבוע, ברוך השם. זוכים. אנחנו נפתח עם זה שאנחנו נגיד ערב טוב למורנו ורבנו. שלום הרב. גם שלום. מה שלום כבוד הרב? ברוך השם, תודה. נפלא ביותר. נפלא ביותר. ברוך השם, כיף. נחתי היום בארץ ישראל, להרגיש את הגשם בארץ ישראל. כיף הרב. מקווה ש... עוררת את יהודי חוץ לארץ להבין שאנחנו בתקופת הגאולה וכדאי להם למהר לעזוב את חק אישה נוכריה ולבוא לבית ההורים, לבית אמא, לבית אבא ואמא, לבית השכינה. הרב יודע מי עורר אותם? אני מנסה הרבה שנים לעורר אותם. מדי פעם מצליח ברוך השם, אבל מי שהצליח הכי הרבה לעורר אותם זה? נו. נסיעות הרווארד ופן ו-MIT, האוניברסיטות האלה שישבו שם בקונגרס ולא הסכימו להגיד שגזענות נגד יהודים זה דבר שצריך להוקיע, והשכנים שלהם לעבודה שאינם יהודים, ופתאום אחרי השביעי לאוקטובר, שמחת תורה, אחרי שכל כך הרבה יהודים נרצחו, פתאום רגע, ומסכנים הפלסטינים, ואחרי שכל כך הרבה נשים עשו להם את הדברים הנוראים ביותר, ופתאום שמו לב שכל ארגוני הנשים שהיהודיות עמדו איתם והיהודים עמדו איתם כתף מול כתף ונלחמו איתם למען זכויות נשים, פתאום שזה מגיע נשים יהודיות, הם לא היו, הם עוררו אותם הרבה יותר מאיתנו ערב, הרבה יותר מאיתנו. הם הזכירו להם שבסוף יהודי זה יהודי, וליהודי יש מקום אחד, ועם יהודים עד שמחת תורה. אבל שמעתי ש-82% מהגויים ארצות הברית תומכים בישראל, אז איך זה יכול להיות? ברוך השם, 82% תומכים בישראל. בגיל הצעיר, לצערנו, האחוזים יורדים מאוד. ושיש לך משפחות היום שצריכות להחליט, רגע, אני רוצה לבנות את המשפחה שלי ולבנות את העתיד שלי פה בארצות הברית, או שאני אומר לעצמי, רגע, האם זה מקום שאני יודע שאני יכול לחיות בו גם 10 ועוד 20 שנה? אז אנשים מתחילים לחשוב פעמיים. לצערנו אנחנו עוד לא רואים את זה בגלי עלייה מטורפים, אנחנו רואים ברוך השם הרבה התעניינות והרבה דיבור והרבה הכל, אבל יש כיוונים מאוד ברורים שיהדות ארצות הברית מבינה שלא כל אלה שחיכו אליהם בעבר הם באמת רוצים לחייך אליהם, וזה כואב להם, כואב להם מאוד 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 הרב. אני כן אגיד שאנחנו עם יותר ויותר שקונים בתים פה, מתעניינים, קונים לילדים בתים פה, מכיוון שמדינה יש שמבינים שלמרות שיש מלחמה במדינת ישראל עכשיו, זה מקום הרבה יותר בטוח מאשר המקומות הבטוחים ביותר בארצות הברית. כן, זה עורר אותם הרב. בהחלט עורר אותם. זה מה שכתוב בגמרא, שגדולה שרת הטבעת, שהסיר אחשוורוש בעל ידו ונתן לאמן יותר ממנחת נביאים ושבע נביאות שקמו להם לישראל. אותו דבר, את ההיסטוריה רק חוזרת על עצמה. כן, מדהים. זה באמת כאילו, כמה פעמים אנחנו צריכים שההיסטוריה תחזור על עצמה כדי ללמוד? כן, קצת אתמול בישיבה בשפת שיעור על ההשוואה של מה שקרה בשושן, okay, ומה שקרה לעם ישראל במאה השנים האחרונות. וואה. הדברים ממש מדהימים.
מה זאת אומרת? יש דבר אומרת שחשברוש ואמן, שניהם היו שונאים לישראל. ומה הדבר דומה? לאחד שיש לו חריץ ואחד שיש לו תל. ובעל החריץ, זה הבור, זאת אומרת, נדרש מבעל התל לפנות את התל, אז הוא אומר לו, אתה מוכן שנשמע לך כסף ותיקח את הימת האפר שיש לי? אז הוא אמר לו, לא, אני, תביא, תשים אותה אצלי, זה מצוין, זה בדיוק יסתום לי את החור. זאת אומרת, הגמרא מתארת שלכאורה, אחר שלראש האמן היו שניהם בעלי אינטרסים נגד עם ישראל. נכון. ולכן אחרי שלראש אמר לאמן, לא צריך את הכסף שלך, אני מסתדר גם בלי זה. זה מתאים לאינטרס שלי. ואנחנו רואים בהמשך המגילה שאחרי שלראש הופך להיות אוהד ישראל, מסוים בכל הפחות. מהפך. כן, מהפך. והאמן נשאר ברשעתו, זה לא טוב, לא. שמעתי פעם הסבר שאומר, שני דברים שונים. אחשוורוש, לפי החז"ל מתארים, היה עוין את הציונות, נקרא לזה. את העלייה לארץ ישראל. הוא לא הסכים בשום אופן שיהודים עלו לארץ ישראל. הוא אמר, אני לא מתנגד נגד העם היהודי. אני נגד זה שיבנו את ירושלים, אני אפחד שירושלים תיבנה. הוא היה מצביע נגד הצהרת בלפור. בדיוק. והוא נגד, ויהודים נשאבו למקום הזה. הם באים למשתה אחשוורוש, שם היה כלי מקדש. הם באים למשתה שבא לציין את העובדה שהמסורת נגאל 70 שנה. הם שותפים לחשיבה, אוקיי, אנחנו נשאר פה בגלות. אמן זה אדם ששונא את ישראל. לא משנה איפה הם יושבים, זה כמו היטלר. כשעם ישראל מתנתק מהייעוד שלו, מתנתק מהמטרה שלו בעולם, לעלות לארץ ישראל ולהביא אור לעולם, אז הוא חושב שיהיה לו טוב. הוא לא יודע שתמיד אחרי דבר כזה בא המן, בא המלאק, בא היטלר. וזה הסיפור גם ביציאת מצרים. בשעה שהם נמצאים בדרך, ולא רוצים להמשיך את הדרך לארץ ישראל, מגיע המלאק. כמו למה אתם חושבים שאתם תברחו מהייעוד שלכם? אתם תברחו מעצמכם. זה דבר בבית שני. ברגע שהם משתקעים בשושן, באמן. וגם לנו עכשיו, ברגע שאנחנו התמאמנו אחרי הצהרת בלפור, בא היטלר. זה מדהים. זה מדהים. אז מה, הבעיה שאנחנו מתמאמים? עכשיו עשר ברוך השם לך. יש כאלה שעדיין שכן אהב. כן, יש כאלה שעדיין כאלה. אני צריך לדעת שכשאדם מתמאמע בחוץ לארץ, הוא חושב שהוא יהפוך להיות חלק אינטגרלי מהסביבה הגוית. הוא לא מבין שבסופו של דבר התוצאה תהיה שנאה אנטישמית, וזה מה שאנחנו מתארים, יש לנו מתאר עכשיו. זה מהלך שמטרתו לעורר את העם ישראל לעלות הביתה, להבין שמקומו לא שם. אני חושב שיותר ויותר מבינים את זה, הרב. ושוב, יש להם הכרת הטוב מאוד גדולה. לארצות הברית, אני מקווה שגם כל תושבי מדינת ישראל יש איזושהי הכרת הטוב גדולה. קראתי הבוקר באחת הקבוצות שלנו הרב, שארצות הברית אישרה בחשאי מאז תחילת המלחמה יותר מ-100 עסקות נשק לישראל ומסרה אותם ללא ידיעת הקונגרס. כן. עברה את זה? לא. לא? לא, לא תמיד אני קורא חדשות. לא, זה הקבוצה הסגורה שלנו הרב. כן. ואתה קורא את זה, אתה אומר ברוך השם. מה, כמה שאפשר להתעצבן על ביידן וסיוע,
בסוף 100 עסקאות נשק, שהוא לא מחכה לקונגרס ולסנאט, כי הוא יודע ששם מתבוחששים, ומעביר אינסוף נשק למדינת ישראל. צריך להכיר לו טובה על זה, רב. בהחלט. כן, אבל אני חושב שהרבה יהודים מחכים לראות מה יהיה עם הבחירות בחשוון הקרוב. לפעמים שוכחים שאנחנו צריכים להסתכל כלפי מעלה ולא כלפי הבחירות. זה היה כתוב על כורש. כורש מוזכר בתנך לשבח הזה שהוא הציל את עצרת כורש. אנחנו שוכחים שתוך שנה הוא חזר בו, הכניס מה שכתוב בגמור. אבל ככה מוזכר לטובה. כלומר, בלפור, אנגליה, הצילה את עצרת בלפור. נכון. מהר מאוד היא חזרה בה, לא תוך שנה. בלפור עצמה לא חזר בו, אבל משפט אנגליה חזרה בה ולא רק להקים בית יהודי לעם ישראל. אף על פי כן, הזכות הראשונה שלה לא פגע, נשאר. בלפור יש לו מקום טוב למעלה. כן, אין ספק. וגם לרוטשילד. וגם לרוטשילד. לגמרי. שהסכים לוותר על מיליארדים חוב של משלט אנגליה לבנק שלו תמורת עצרת בלפור. מדהים, אה? מדהים. ברוך השם. אני פוגש אנשים שבשך השבוע, מי שבוע שלה עד עכשיו, שסיפרתי להם את זה, לידו. וואו, צדיק רציני זה. גם אני לא ידעתי, רב. כן, הנה. אז טוב שיש תוכניות בגלי ישראל. ברוך השם. הרב, אנחנו נמצאים במצב שבו הרבה מאוד מהאחים המילואימניקים שלנו, הילדים שלנו, הקרובים שלנו, השכנים שלנו, מקבלים שחרורים מהמילואים שלהם, אחרי שהם עשו 3-4-5 חודשים בשירות. שולחים אותם הביתה, קצת להתרעננות, קצת לזה, ואני שומע מהם, כבר כל כך הרבה מהם מקבלים צווים לעוד חודש, חודשיים, שלושה. ואתה אומר, אני לפחות יושב, מכיוון שאני כבר לא במילואים, אני כנראה עברתי את הגיל, אבל אתה מסתכל על המשפחות האלה, בעיקר על הנשים והילדים, ואתה אומר, אני לפחות, איזה זכות ענקית. וזה מגיע ממקום של הבנה שעם ישראל לא יכול שוב להגיע למצב שבו אנחנו נחכה שבתקווה אחשוורוש ישנה את המהלך ולא ייתן את עם ישראל לחטוף מכת הרג רצינית מאויבינו. ויכול להיות שאנחנו, בטח הדור הצעיר, לוקח כברור מאליו את זה שלמדינת ישראל, שלעם ישראל יש מדינה, ושלמדינת ישראל יש צבא, ושלצבא הגנה לישראל יש יכולות, ויש מודיעין, ויש טנקים, ויש מטוסים, ויש חיר, ויש קומנדו, ויש מילואים נקים שעוזבים הכל, ונשותיהם וילדיהם, ומי שאין לו אישה זה כל שאר המשפחה, ואימהות והורים, נשארים בבית, ממשיכים להתפלל, ממשיכים לטפל בכל מה שהבעל היה אמור לטפל, כדי שהוא יצא למילואים, ויגן על עם ישראל, ויגיד, אנחנו לא נמצאים בשושן, אנחנו לא נמצאים בגרמניה, אנחנו לא נמצאים בספרד, אנחנו לא נמצאים בגלות, אלא אנחנו נמצאים במצב שבו יש לנו את היכולת לשרת את עם ישראל, להגן על עם ישראל, ולוודא שאויבינו יחטפו את המכה שהם צריכים, כדי שלא יגיעו לעולם יותר בעם ישראל. ו...
אני מרגיש כאילו אני מדבר בערב יום ירושלים הרב, שכל פעם אנחנו משדרים כבר כמעט 15 שנה רב. ודאי. מה? ודאי. ואני כל ערב יום ירושלים אומר לעצמי, תקשיב אבי, תצוות את עצמך, תבין עד כמה זכות יש לנו שיש לנו את יום ירושלים, כי אנחנו גדלנו אחרי מלחמת ששת הימים, ואנחנו לא זוכרים מה זה, כמו שהרב זוכר, להגיע לכותל פעם ראשונה, אלא מבחינתנו זה דבר יום ביומו. אני ברוך השם זכיתי לעלות לארץ בגיל 9 ולהגיע לכותל פעם ראשונה ולהתרגש מאוד. אבל כל כך הרבה מאיתנו אנחנו לוקחים את הכותל כברור מאליו, אנחנו לוקחים את זה שירושלים בידינו, ואנחנו בסדר, ברוך השם, אתה יודע. ועל אותו משוואה אנחנו לוקחים את זה שיש לנו צבא שברוך השם חזק ויש לו סייעתא דשמיא ומצליח, וקצינים וחיילים ואלופי משנה וסגני אלופים ותתי אלופים ואלופים שברוך השם עם אצבע על הדופק מבינים שמה שקרה בשמחת תורה לא יכול לחזור על עצמו, ודואגים לכל מה שצריך. אני הרב מסכים איתי בהבנה הזאת? מסכים לחלוטין. אני אומר לך, תשמע, אני מסתובב בתקופה האחרונה, אני לך יותר מזה, אפילו כתבתי על זה ספר שבא להסביר כמה נס יש לנו שאנחנו זוכים, בוא נאמר לילה מן הנס, זכות יש לנו שאנחנו זוכים לשרת בצבא. אנשים מבינים, לא מבינים. אני מספר לחיילים את גודל הזכות שיש להם כשהם משרתים בצבא. הוא הרב לא ידענו. חבל שלא ידעתי את זה כשהייתי, שהתגייסתי. תמיד התבאסתי שאני מתגייס. לא התבאסתי, אבל אמרתי, טוב, יש לי איזו זכות שאני מתגייס, אבל לא ידעתי את כמה מדובר, איזו זכות. והבנתי שאת גודל הזכות, באמת הגודל הזכות היא מי שקורא מה שכתוב בחזל על גודל הזכות, זה פשוט מדהים. רק להזכיר את מה שכתוב בגמרא, ברש"י בשירת דבורה, שכל מי שעוזר את ישראל כעוזר את השכינה, כך אומרת דבורה, אור מרוז אמר מלך השם, אור ארור יושביה, זאת אומרת, היא מקללת את מי שלא בא לעזור למלחמה של עם ישראל, כי לא באו לעזרת השם, לעזרת השם בגיבורים. אז במקום יש שמה את רש"י שאומר, מה זה לא באו לעזרת השם? מי יכול לעזור לקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אין סוף, ולא כל הארץ כבודו. אמרת הגמרא שכל העוזר את ישראל כעוזר את השכינה. וזה נאמר על מי שמתגייס ובא לעזור. אז אני אומר לאנשים, אתם מבינים מה מפנה תירוש שהקדוש ברוך הוא אין סוף, אף אחד לא יכול בכלל להרהר ולחשוב עליו. אבל הוא אומר, אם אתה עוזר לעם ישראל, אתה כאילו עזרת לי. ואני בעל חוב בשבילך. ואני אשלם את חובי אליך, לא אשאר בעל חוב. עד כדי כך. טוב שהרב אומר את זה עכשיו, כי הרי הקדימו את הגיוס של כל ישיבות ההסדר והמכינות מסוף השנה, לפני ראש השנה, באוגוסט, לממש עכשיו, לפני פסח. יש לך, ברוך השם, אלפי בני ישיבות ומכינות שעומדים להתגייס, ואני משאר עצמי שהם לומדים את הדברים האלה בישיבות, אבל חשוב שגם בני המשפחה שלהם ידעו את העובדה החשובה הזאת, לעזור לשכינה. כן, זה משהו ככה, זה הביטוי, כעוזר את השכינה. ויש ביטויים מדהימים בחזל שכולם מכירים, אבל אתם מתשמים לב, על המעלה של מסירות נפש, שכשעדיין מתגייס. ביטויים מדהימים, למשל. אנחנו מכירים את הסיפור של יהודה, שהוא ערב בעד אחיו. יוסף. מגיעים לבקשת ויגש, קוראים את הערבות של יהודה לאחיו,
את הערבות הזאת, ואנחנו, אז אנחנו שומעים שהוא פתאום ככה, כל הכעס בין האחים משתחרר, פתאום כל הכאב שהיה ביניהם עובר, ותחיל רוח יעקב אביהם, זאת אומרת, יעקב חוזרת אליו השכינה, המשפחה מתרפאת, אבל לא רק זה, הרעב שהיה בעולם, במצרים ובעולם, נגמר, אתה אומר, וואו, מתחילה פה עכשיו תהליך של, מתחיל פה תהליך של גאולה, תהליך של היווצרות עם ישראל, הכל מתחיל מזה שיהודה ערב עמד באחריות שלו, עמד בערבות בעד אחיו. וזה כל הסיפור שלנו עכשיו. זה בעצם מה שהחיילים שלנו עושים. בדיוק, לחלוטין. הרי זה הכל ערבות. אני מסתכל על החיילים שנמצאים בגבול הצפון, ואני אומר, רגע, אתם גרים פה? לא, אנחנו גרים במרכז, בדרום. אז מה אתם עושים פה? מה אתם עוזבים את האישה ואת הילדים? אנחנו ערבים, אחד אל השני. אותו דבר, אתה שומע על המסירות נפש של תמר. אנחנו יודעים שהמסירות נפש של תמר, שהיא מוסרת נפש, היא אומרת, אני לא אבייש את יהודה, למרות שיש לו אחריות, למרות שהוא אשם, למרות שהוא פה לא בסדר, הוא נהיה פה צדיק כלפי חוץ, והוא באמת האבא של התינוק, כן? אבל היא מחליטה לא ללכת איתו במידת הדין. היא מודעת לחיסרון שלו, והוא מודעת גם כזה זכויות אחרות שיש לו. והיא אומרת, אני מוכנה לשלם את המחיר. אומר הוא החיים הקדוש, הפשט אבל, שמאותה מסירות צומח דוד המלך, צומח את מלכות בדוד. אומר הוא החיים הקדוש, באותה רגע שהיא יש לה מסירות כל כך גדולה, למען עם ישראל, במקרה זה יהודה, באותו רגע שיש לה את המסירות הזאת, וגם הוא ככה נגרר אחריה ואומר, או קפץ, עד כאן ממני, אני היה יכול להתחמק ולא מתחמק. באה נשמה ממקום הכי עליון שיכול להיות, שזאת נשמת דוד המלך, זאת נשמת דוד מלכה משיחה. זאת אומרת, מסירות נפש מביאה דברים מדהימים לעולם. עד כדי כך שהרמב"ם כותב, שכל המעלה של משה רבנו, גדול הנביאים, כל המעלה שלו מתחילה, כמו שהתורה אומרת, מהמסירות נפש שלו למען אח שלו, שהוא ראה איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, ויעף עם כה וכה, וירא כי אין איש, ויך את המצרים ואת מנה בחול, שכאשר הוא רואה שהם מסיקים לאחיו, והוא מסתכן, וגם מסוים על זה אחר כך מחיר. כשפרעה שומע ורוצה להרוג אותו, הוא בורש ממדיין. אבל הוא אומר, כשאח שלי נמצא בצרה, אני אלך להגן עליו. מזה, אומר הרמב״ם, מזה צמח משה גדול הנביאים. מדהים, לא? הוא אומר כך גם כן דוד המלך, הוא צומח, כל התהילים איפה צומח? צומח מהמסירות נפש שיש לו לעמוד מול גוליית. ולהקות אותו, ולהגן על עם ישראל. איך נמצא בחר, ראש שלו לשדר. אז הוא אומר, אותו דבר אסתר, מאיפה יש אסתר ברוך הקודש נאמרה? איפה מרדכי זכה לרוח הקודש? כל זה מגיע מהדאגה שלהם לשאר היהודים בעצם? בדיוק. ורמב״ם כותב את זה, והבן שלו כותב, רבי אברהם בן הרמב״ם, אומר שמי שחושב שאפשר להגיע לרוח הקודש בלי מסירות נפש למען עם ישראל, פיזית, כזאת, שהיא הכנסת למלך, כאשר עבדתי, שהוא לא מוכן להתכופף מול המן, ולא קם ולא זם ממנו, הוא סכן את החיים שלו. המן בונה את גבוה 50 אמה בגלל שהוא לא משתחווה לו, בגלל שמרדכי מבין שאסור עכשיו להתכופף להיטלר. אם תתכופף להיטלר,
הוא לאט לאט ישבור את רוחך ויקח אותך לאושוויץ. כן, אבל מה הגיע קודם? הרי המן, נכון, רצה להרוג את העם היהודי אחרי שמרדכי לא קרב לו את החווה. ראיתי פעם מאמר שכותב הרב פרופסור רבינוביץ', ראש ישיבת מעלה אדומים. כן, זה צל. שחווה את, לברכה, שחווה את השואה. הוא אומר, אנשים לא מבינים שהאנטישמיות לא התחילה. ב-1940. האנטישמיות הייתה בפנים. המן היה אנטישמי, היטלר היה אנטישמי, רצה להרוג את היהודים תמיד. רק הוא הבין שכדי להרוג אותם, צריך קודם כל להשפיל אותם ולרמוס אותם, ולשבור את כוח ההתנגדות שלהם. וזו הייתה התוכנית המחושבת בוועידת ואנזה, לאט לאט לרסק אותם. והיהודים אמרו, בוא נהיה יותר נחמדים, בוא נהיה יותר יפים, בוא נהיה יותר גרמנים, בוא נהיה יותר נוריד וקל, נוריד את הפאות, נוריד את הסמינים החיצוניים. חשבו שככל שהם יותר ויותר התחנפו להיטלר הזה ולחברה לחבר מרעב, ולא הבינו שהשנאה היא תאומית ועמוקה. בדיוק. אבל רק מי שהבין את זה, הבין שהדרך היא לא להתכופס ולהשתחוות. הדרך היא להילחם, כמו שעשה מרדכי. ובסופו של דבר זה מה שהציל עם ישראל. הם נקלו היהודים ועמוד לנפשם, זה לא נבנה ברגע אחד. האומץ להילחם מול מבקשי רעתם ולרוג אותם יודגים על הדר נבנה מהזקיפות קומה של מרדכי ומהזקיפות קומה של אסתר, ומהאומץ ומהגבורה ומהפחד שנשא לו לזה יהודים. זה תהליך רוחני גדול שמתרחש במשך שנה, שבה נבנה חוד השדרה הלאומי של עם ישראל. ואז כשמגיע הרגע המאבק, אז עם ישראל נלחם ומנצח. וזה בונה מרדכי, וזה בונה אסתר, וזה מה שמנצח בסוף. מרדכי מוסר נפש בשביל לזקוף את תקומת העם היהודי, ואסתר מוסרת נפש ולזקוף את להציל את עם ישראל. מכוח המסירות נפש שלהם הם זוכים ברוח הקודש. אומר רבי אברהם בן הרמב"ם, מי שחושב שאפשר להגיע לזה בדרך אחרת, פשוט חצוף. זה המילה שלו, חצוף. זה עבודה קשה. וברוך השם, אנחנו בדור שזה קורה. המסירות נפש של חיילי ישראל, והמסירות נפש של נשות החיילים, דיברנו על זה בעבר הבא, אני זוכר. כן, אמהות החיילים, ילדי החיילים. ילדי החיילים. זה מסירות נפש שיש לה שכר. זה לא דבר שנשאר באוויר. אבל אני אוסיף גם המעסיקים של החיילים. בהחלט. תחשבו מעסיק שעובד עוד יותר קשה כדי לתת לחיילים שלו ללכת לשרת. כל אחד עושה את החלק שלו. נכון, אז כל חייל שמתגייס, הוא מתגייס והיה בעזה יום או יומיים, חודש או חודשיים או חמישה חודשים. הוא עבר לפי דעת הרמב"ם את תחילת מדרגות הנבואה. יש לנו כבר למעלה ממיליון אנשים, יותר אפילו, שעברו את המדרגה הזאת. זה לא דבר של מה בכך. זה דבר שיש לו ערך עצום. אנשים לפעמים חושבים, גייסתי לצה"ל. יש כאלה שמבינים, מרגישים בליבם שזו זכות עצומה. ותמיד אני באים אליי אנשים, הרב, יש לי גיבוש. תסתכל עליי שאני אעבור את הגיבוש, אני רוצה להיות בסיירת, רוצה להיות בשייטת, רוצה להיות בחיל אוויר. אנשים באמת רוצים לתרום. הם לא יודעים להגדיר את זה למה, אבל הם ממש מרגישים שיש להם בערה עצומה לתרום לעם ישראל. והסיבה היא כי זה הבסיס למדרגות הרוחניות שיבואו אחר כך. הדבר שהכי, שכך נבנה דוד המלך. שכך נבנה משה רבנו, שכך נבנית מרדכי, וכך נבנים מרדכי ואסתר. מהמסירות הזאת. זה בדיוק כמו המסירות של יצחק אבינו, שהולך לעקדה. הוא מוכן למסור את הנפש, וזה שהוא אומר לו,
שברכות הדבר הזה הוא זוכה למדרגות עצומות. הוא זוכה למדרגות עצומות. בי נשבעתי לנאום השם, השם נשבע בעצמו. כי אנו שעשית את הדבר הזה ולחשש לדרכה את יחידך כי דרך ועריכה וארבר בעת ערכה וכוכבי השמיים וכל אשר על שפת הים ואירה זרחה את שער אויביו. והתברכו בזרחה כל גוי הארץ. למה? כי הוא הולך למסירות נפש. זה ודאי המקום להזכיר את מה שכתוב בגמרא, שבזכות המסירות נפש של יצחק נמחלים עוונותיהם של כל ישראל לדורי דורות. אנחנו לפעמים לא מודעים לגודל הערך של המסירות נפש. כמה גדולה מסירות הנפש של כל חייל וחייל. איזה שפע רוחני אדיר היא מביאה לעם ישראל. איך היא מקדמת את הגאולה? יש ביטויים מדהימים בכתבי האריזל שאומרים כמה גדולה מסירות נפש. יש ביטויים שאפשר בכלל להעריץ את גודם. הוא כותב שכל העניין של הגאולה מתחילה מסירות נפש. הוא אומר, הוא כותב את זה, שגם אם אדם הוא הרשע הגדול ביותר בעולם, זה הביטוי שלו, הרשיע עד להפליא. הוא כותב, כשהוא במסירות נפש, הוא במדרגת הצדיקים הגדולים. מילים מדהימות. מילים מדהימות. כשאדם במסירות נפש, הוא מגיע למדרגה גבוהה מאוד מאוד. והוא יכול, בשמה של האריזל, להעלות את המלכות עד עם העילה. זאת המדרגה מדרגה שממנה באה הגאולה. ממש כך. ביטויים מלילים. יש, אני שומע את מה שהרב אומר, אני שומע על הזכות הענקית הזאת של חיילינו ושל כל מי שסובב אותם, ואני אומר לעצמי, מה קורה אם בחור בישיבה גבוהה, לא משנה, מצפה רמון, בית אל, מרכז הרב, בסדר? יושב ומתלבט, אני שיעור ג' ד' ה' ו', אומר לעצמו, רגע, האם להמשיך ללמוד תורה עכשיו, או חשבתי להתגייס עוד שנה ולהתגייס עכשיו, או להמשיך ללמוד, ששומע את הדברים האלה, האם זה לא אמור להגיד לו, תקשיב, עכשיו זה הזמן לקום, ללכת לצבא? אני אגיד לך, תשמע, באמת, שני הדברים חשובים מאוד. אחד, ובשמחת תורה למדנו, שאם חלילה, יש רק כוח צבאי ואין בסיס רוחני, אז אנחנו עלולים לראות שכל כל מתרסק, המטוסים לא שווים כלום, וכל המל לא שווה כלום, וכל השמונה מדיים לא שווה כלום, וכל השייטת לא שווה, הכל לא שווה כלום. אם מציאות היא שיש רק כוח צבאי, אנחנו חייבים כוח רוחני שנמצא ביסודו. ולכן אנחנו רואים שכל בוגרי הישיבות שהתגייסו לצבא, הם נמצאים בחוד החנית. הם נמצאים בחוד החנית של הצבא בגלל שהם עמדו בישיבה. בגלל שהם עמדו בישיבה, אז הם זכו לחודיות מחוד החנית. אז כשחלילה באים ואומרו לבן אדם, את לימד בישיבה, אתה פוגע במסירות ובעוצמה שלו. אתה פוגע בדבר הכי בסיסי, ביכולת, במנוע. אתה פוגע במנוע של המכונית בשביל שיהיה לך חלקים אחרים במכונית, זה לא הגיוני. לא, זה צריך גם את זה, זה צריך גם את זה. אני אומר לה, כאשר אדם מתגייס, צריך להבין, עכשיו שאתה מתגייס, אל תגיד איזה בעשה. תגיד איזה זכות עצומה יש לי. זה לא רק זכות רוחנית שהזכרנו את הקודם.
יש גם לזה גם זכויות אחרות. למשל, אנחנו רואים שכשאברהם מנצח את רבת המלאכים, כדי להגן על לוט, כן. אז כתוב שכשהוא חוזר, הוא מגיע לעמק שווה, הוא עמק המלך. כן. אז כולנו מכירים את רשי שם אומר, שהושבו כל אומות העולם, והמליכו את אברהם להיות נשיא אלוקים בתוכם. נשיא אלוקים אתה בתוכם. זאת אומרת, כאשר יש את הגבורה הזאת בתוך עם ישראל, של מסירות נפש של לא תעמוד אדם רעיך, של מסירות נפש אחד לשני, באותה שעה באים אומות העולם ואומרים, וואו, איזה עם מדהים אתם. איזה עמדים אתם? נשיא אלוהים אתה בתוכנו. זה דבר מופלא. כן. אבל זה מה שכתוב. אותו דבר יש אצל דוד המלך. דוד המלך ששר להשם, שהקדוש ברוך הוא מציל אותו מכף כל רבב ומכף שאול. אז הוא אומר, על כן עודך בגויים אדוני, ולשמך הזמרה, הנס הזה שעשית לי, שתת לי כוח לרדוף אויבי והשיגים ולא שוב את כל אותם, אין חצים ולא יוכלו קום, יפלו תחת רגליי ותעזרי לי חי למלחמה, תכריע כמה היא תחתיי וכו'. הכוח הזה מתלי כביש השם בעולם, על כן עודך בגולים אדוני ושמחה לזמר, המקדיל לישורת מלכו ועושה חסד במשיכו לדבר זרוע אדוני. זה סיום אותו פרק, פרק יתחיל בתהילים. פרק שאומר, דה לך, קידוש השם הזה, הוא קידוש השם הגדול. אבל יש כאלה שיגידו אחרת. תראה איך העולם תוקף אותנו ומזלזל במדינת ישראל, כי אנחנו כביכול הורגים כל כך הרבה ילדים. זהו, אז תמיד יש לנו, יש איזה ביטוי, גם כן בתהילים, ביטוי מאוד חשוב שכדאי ללמוד אותו, אנחנו אומרים אותו בלכוי הרננה. עיניים להם ולא יראו? גם זה, אבל לא זה התכוונתי. התכוונתי לומר על המזמור שכתוב על הגאולה. אנחנו אומרים על הגאולה של עם ישראל, גאולה שמביאה כבוד בין אומות העולם. מזמור שירו לאדוני שיר חדש כנפלאות עשה, הושיע לו ימינו זרוע קוצו, הודיע אדוני ישועתו. לעיני הגויים גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל, זאת אומרת, הגאולה של עם ישראל, את מה שהשם הבטיח לנו, את החסד שהוא נשמע לאבותינו, ראו כל השיער את תשועת אלוהינו, ממילא הריאו לאדוני כל הארץ, פצחו ברננו וזמירו, ואמרו לאדוני בכינור וכל זמרה. זה ספר תהילים, אבל יש פרק לפני כן, כתוב, אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו עם רבים. ענן ורפי סביב. אבל בהמשך יש, אש לפניו תלך, ותלהט סביב צריו, עירו ברקיו תזל, ראתה ותחל הארץ פחדה. הרים כדונה גנמסו מלפני אדוני, מלפני אדון כל הארץ. יבוא שכל עובדי פסל המתעללים והאלמים. באמת, יש מצד אחד, ישמחו עם רבים. אומר רשי שזה בתקופת הגאולה. בתקופת הגאולה... עכשיו. עכשיו, בדיוק. אז הרוב ישמחו. הרוב ישמחו. אבל יש קליפה, עמלק, המן, סינואר, חיזבאללה, שעליהם נאמר, כי שמוח כל הארץ, שממה יעשה לך. כשהשם שמח, כשהעולם שמח, כשמוח כל הארץ, יש כאלה שלא יכולים לסבול את הגאולה. ועליהם נאמר, שממה יעשה לך. כולם תסתכלו, מי שרוצה לראות את זה בעיניים, רשי אל תהילים, תורי צדק זין. השם הלך תגל הארץ, ישמחו עם רבים, אש לפניו תלך, ותלהט סביב צריו. ברור. שחור על גבל לבניו. שחור על גבל לבניו. זה...
אני שבתי השבוע. כן. שבתי השבוע. לא, יום חמישי שעבר. שבתי עם בחור אמריקאי שהחליט להגיע לארץ, להתגייס, עשה שנתיים בישיבה, התגייס לחיל השריון, היה טען בחיל השריון, השתחרר, חזר לישיבה, פרצה מלחמה, אמר חבר'ה, אני חוזר לצבא, והוא ישב וסיפר לי פשוט איך הוא ראה ניסי ניסים של RPG'ים שעוברים לו סנטימטרים מהראש. וברוך השם, הוא לא היחיד, אני ממשל עצמי שגם הרב וגם כל המאזינים שלנו שומעים על ניסי ניסים, למרות שלצערנו יש לא מעט עבדות, ההפך, יותר מדי עבדות. אבל כשאתה מסתכל על הפסוקים ואתה רואה את מה שדוד המלך כתב, אתה אומר, שמה, זה בא לנו בדור הזה, ממש. ומישהו נמצא בחוד החנית, הוא זוכה לראות את הניסים האלה, זוכה לקחת חלק מרצונו של ריבונו של עולם, זוכה לעשות, להיות שותף, איך הרב אמר, הוא מאכיל את השכינה. הגענו. זה לא יומן הרב. איפה עוד יש לנו דור שזכה כל כך לעשות את זה? זה ממש פלא, זה דור הגאולה, זה מה שהאריזה הוא כותב. זה דור הגאולה. תחשוב, לפני 100 שנה, רצית להיות שותף של הקדוש ברוך הוא בנושא הזה, יכולת להיות? לא. היו כאלה שעלו לארץ. נהדר, עלית לארץ, אבל יכולת להגן. היית פה נתון לרחמים של הבריטים. נכון. של הטורקים. שתלמידי האגרה עלו, הם לא הגיעו נשקים. לא, לא היה להם. זה הדור הראשון שיש מדינה, ושבמדינה יש צבא, ושאפשר להיות שותפים של השכינה. להכיל את השכינה, כמו שהרב אומר. זה פשוט לנשק כל חייל. אמת. כמו שאמרת, זה ממש ככה. אז איך אנחנו מודים לריבונו של עולם שהוא נתן לנו את הזכות הזאת? צריך להתבונן בדברים. שכתוב, כשהזכרתי מקודם דברי האריזל, שאומר שישראל נחקרים גדסין דשכינתה, כמו הכנפיים של השכינה שמעלים אותה למעלה. אז הוא אומר, זה על ידי מסירות נפש, ואפילו עם ישראל חס השלום יותר רשעים שבעולם. הנה על ידי קידוש השם ומסירת נפשנו בכל לב הנפש, אנו צדיקים ומורים. ויש בנו יכולת לעלות למעלה עד הבינה. אז הבינה היא התבוננות. התבוננות עמוקה, לא סתם. התבוננות עמוקה. וזה מה שאדם צריך לעשות בחיים, להתבונן. ולהתבונן ולהבין מה הגודל הזה. אדם צריך פשוט להתבונן. האמת היא זה תמיד נכון. זאת אומרת, האריזל כותב במקום אחר שהתשובה מגיעה מהבינה. יום כיפור זה מגיע מהבינה. וגם פורים, שזה כיפורים, זה מגיע מהבינה. כי מי שמסתכל על מגילת אסתר ולא מתבונן, זה אומר, אז אין אספו, יש לנו פה שום נס, מה קרה לכם? כן? כל בדרך הטבע. בדיוק. אז מי שמתבונן, מבין את גודל הנס המדהים, נכון? זאת אומרת, הסיפור של פורים זה בינה, התבוננות. ולכן השם של הקדוש ברוך הוא לא מופיע במגילה. בדיוק. כדי שתתבונן, ואז תראה שזה... אין לך קידוש השם יותר גדול מפורים, נכון? אבל כשאתה מסתכל על מגילת אסתר בלי להתבונן, אתה לא רואה כלום. ההתבוננות היא זאת שמביאה לך את היכולת לראות את הגודל העצום.
זה הסיפור פורים, נכון? אז הוא אומר גם כן, מסירות נפש מגיעה מכוח הבינה. מכוח הבינה יש מסירות נפש. מעניין, כי חנוכה דווקא אנחנו מצופים להסתכל ולראות. בני בינה, נכון? כי גם שם לא היה נס. זאת אומרת, הנס של פח השמן, זה גם נס שאתה לא רואה אותו. זאת אומרת, אם אתה רואה את הנר דולק, אתה לא רואה כלום. רק אם אתה מתבונן ומבין כמה שמן היה וכולי, אז אתה פתאום מבין, אתה עשתה חשבון, אז אתה מבין שיש פה נס. אבל זה לא, לא על הנס הזה אנחנו מודים. אנחנו מודים על נס הניצחון במלחמה, שגם שם לא נקרא שום ים סוף, לא ירדו שום אבנים מן השמיים. אבל מי שמתבונן ורואה את יחסי הכוחות ואת את מצבם של עם ישראל, אז הוא מבין שיש פה איזשהו נס. זה שאומר האריזה על זה, הכל מגיע עד הבינה. זאת אומרת, כאשר יש מסירות נפש, זה בא מהבינה וזה מגיע לבינה. וזאת המדרגה שנביאה גאולה לעם ישראל. מדהים. הרבה, אנחנו חיים בתקופה מדהימה. מדי. לכן כל פעם שאתה, אנשים שאומרים אותי, כבוד הרב, אני אומר להם, מה שלומך? אני אומר להם, ברוך השם, זהב. אני, מה זהב? מה זהב? ממש זהב. אני לא יודע, תראו, זה נכון שיש פצועים וכולי, והרוגים, אנחנו לא מתענים. אבל... אבל תסתכלו על המסירות נפש שלהם. לא רק שלא מתעלמים, מתפללים, מבקרים, דואגים. מבקרים, כולה. אבל תסתכלו על המסירות נפש שלהם, תראו אותם כשהם נמצאים בבית החולים, ועליהם לפעמים קצועי יד ורגל, והם רוצים לחזור לשדה הקרב. ואתה מסביר לו, חביבי, זה לא מעשי, אתה לא יכול להילחם עם רגל פלסטיק. אתמול שלחו לי, לא זוכר באיזה קבוצה, את כמות הפצועים מיחידה מסוימת, וכמה מתוכם חזרו להילחם מתוך הפצועים. מספרים מטורפים, אני לא זוכר אותם מדויק. אז אתה מבין שיש לך עסק עם מלחמה קדושה. זה מה שאומר שהאריז"ל כותב, הוא אומר, אפילו חלילה רשעים גמורים, על ידי מסירות הנפש שהם נהיים צדיקים גמורים. לא סתם צדיקים גמורים, אלא צדיקים גמורים שמביאים את הגאולה. הם לא רק מבינים, אלא הם שותפים לה. שותפים, כן. הם הגאולה בעצמם. מדהים. אגב, זה המסירות נפש של תלמידי הגר"א שלא התיישב בארץ ישראל. זה המסירות נפש של אלה שייבשו את חולה. וזה המסירות הנפש של אלה שהקימו את גדרה, של הבילויים, של חובבי ציון. זאת המסירות נפש של אלה שבנו את ירושלים, של רוחם הקדוש, לכל הצדיקים. זאת המסירות נפש של כל תלמידי הבעל שם טוב, תלמידי הגר"א. זה מסירות נפש של כל אלה. זה לא היה פשוט בכלל. במסירות נפש, כל הגאולה באה ממסירות נפש. נפשו במסירות נפש של חיילים. איזה זכות. פשוט זכות. אנחנו מתקרבים לפורים הרב. אני חושב שדווקא מתוך ההבנה של שבת זכור, שזכור את השם עשה לך המלאק, לא תשכח, זה מקבל משנה תוקף להבין שגם החיזבאללה וגם החמאס וגם הג'יהאד האיסלאמי וגם כל שאר השמות המונפצים שלהם, שכל אחד והארגון שלו יש להם מטרה אחת, וזה לעשות את מה שהמלאק עשה. אם המלאק הגיע ותפס דווקא את החלשים שיסתרחו מאחורה, הם עשו אותו דבר, נכנסו ותקפו את הנשים ואת הילדים ונכנסו אליהם לבתים בשש וחצי בבוקר, הוציאו אנשים מהמיטות שלהם. זה פשוט אותו מתודולוגיה, אותו דבר.
ושנעמוד בשבת זכור בעוד שבועיים כמדומני. ונקרא שבת זכור, פרשת זכור, זה יקבל משנה תוקף והבנה אחרת מאשר שנה שעברה. ודאי. אז כתוב זכור, אבל לא כתוב להתגייס הרב. זכור את אשר עשה לך עמלק. למה לא כתוב תילחם בעמלק? אבל אתה יודע, כתוב, רמב"ם כותב, וגם הרמב"ן כותב, זה דבר מאוד חשוב, לזכור את זה, שכל מצוות זכור היא נועדה כדי להשמיד את עמלק. אז למה לא כתוב להשמיד? מצוות עשה לזכור תמיד מעשיו הרעים והריבתו, כדי לעורר עזתו. שלא תשכח מה שיוצא לך המלאק עד שנמחה את שמו מתחת השמיים. ויש משנה ברורה כותב, דיון בשאלה הלכתית, האם יוצאים מזה חובת פרשת זכור כשקוראים את ויבוא המלאק, האם רק כשקוראים את פרשת זכור מקיציציה יוצאים איזה חובה, או כשקוראים ויבוא המלאק מספר שמות. אז אומר המשנה ברורה, לא יוצאים איזה חובה. למה? כי בספר שמות כתוב, כי מחו ימחה את זכר המלאק. אז אומר, מחו ימחה, זה הקדוש ברוך הוא. הוא ימחה את המלאק, אז אתה לא יוצא איזה חובה פשוט זכור. כל פשוט זכור זה כשאתה תמחה את זכר המלאק. קיצור. אז אומר לך שנה ברורה, וככה גם שמעתי מאבא הלכה למעשה, שיצאת את החובת זכור, וכשקוראים את תמחה את זכר המלאק. כי כל מטרת הזכור זה שאתה תמחה. וואו. קיצור, חיילים שלנו צריכים לעשות, צריכים לקיים את המצווה הזאת. את יודע שהרב סובבית שכותב, מקיימים. הרב סובבית שכותב בשם אביו, שמתוך שהרמב״ם לא כתב על עמלק וכבר עבד זכרם, ומתוך שהרמב״ן כותב על עמלק שזאת המלחמה האחרונה שלנו, שזה מה שנראה עכשיו, אז דע לך שאויבי ישראל היום הם בגדר עמלק. כן, ככה פוסק הרב סולובייצ'יק. מה? כך באמת כותב הרב סולובייצ'יק. כן. אז זה נפקמינה. אז תשלוח את זה קודם כל אלה בהג, שידעו שזה לא רק דעה של נתניהו. בסדר, להג היה גם בעיה מה שבוז'י אמר, עם הנשיא המדינה, עם ראש הממשלה. בסדר. כי אף אחד מהם לא היה פה בשמחת תורה. כן. לקח לנשיא האום כמה, 70 ומשהו יום כדי להסכים להסתכל על הסרט של 47 דקות של מהמצלמות גוף של החמאס. אז בוא שלא יטיפו לנו. בוא שאתה לא מסתכל בכלל על מה שקרה. לא חיכית 70 ומשהו יום כדי להביע עמדה. נכון? מיד אמרת, צריך הפסקת אש. אוקיי? הפסקת אש הייתה בערב שמחת תורה. לא אנחנו הפסקנו אותה. מורנו ורבנו, הרב שמואל, שכוח כן. גדול. ממש שכוח. תודה לחיזוק שהרב נותן לחיילי צהל, לנשות החיילים, למשפחות החיילים, למעסיקי החיילים, לכל מי שיש לו חנות פלאפל ועוזר, ונותן לחיילים ועוזר לחיילים, מאפיו ומסעדות, כולם. כל מי שתומך בחיילים ומשפחותיהם, ומשפחותיהם, אני מדגיש למשפחותיהם, לא לשכוח את אלה שיושבים בבית ומחכים לחייל. אז תודה. תודה רבה למורן ורבנו הרב שמואל אליהו. כאן אבי ברון מסיים אתכם בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת ויקל תשפ"ד. אבל לפני שאנחנו מסיימים, אנחנו נגיד, נזכיר למאזינים שלנו שכל יום שישי, כמו גם השבוע, בשעה 12, כאן ברדיו גלי ישראל, תוכנית חיים כהלכה עם מורן ורבנו הרב שמואל אליהו, רבה שלי לרצפת. ניפגש אז, בעזרת השם. עד אז, לילה טוב, בשורות טובות ושבת שלום.